זה לא היה ביכולת מרשימה, אבל מכבי חיפה מנצחת את המשחק הראשון בשלב הפלייאוף של הקונפרנס ליג מול גנט עם 1-0 משער של פרנזי פיירו. משחק אחד מתוך שניים מאחורינו. עד הגומלין יש עוד זמן. פודקאסט מכבי חיפה בוואן עם גידי ליפקין, אמיר יניב ואסי ממן, יואב שכטר, על הסאונד וההפקה. שלום לכם. אהלן נשיא. בוקר טוב. <laughs> לילה, גידי, בסך הכל 12 וחצי, לא נורא. שאלה, בוקר. מי ששומע אותנו זה כבר בוקר. בחוץ גשם יורד, לילה, מה יכול להיות אה. יותר טוב מזה, גידי? אתה אוהב את זה, אה? מאוד. יש לך קול קצת של יוסי קצת <laughs> נהיה לך קצת בלילה, מיקו. <laughs> אתם מרשים לי למחוא כפיים לפיירו? <laughs> כן, יאללה. <laughs> פסלו לו את הגול. <laughs> זה לא כפיים שערות, זה כפיים. קפ... <laughs> לא, זה נראה <laughs> לי, זה הכסף. <laughs> <laughs> זה הקצב שהוא מחל לשופט. <laughs> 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 וגם uh, אחר כך uh, בבר... בגול שנפסל לו. נגד... שמחה לקהל, הקהל, כן, החגיגה, יפה. ועכשיו סוף סוף זה נכנס, ואף אחד לא לוקח לו את זה. הכפיים לפיירו. אבל אתה כבר... יש לנו פה אפקט. יש לך, כן. ואתה זה, אתה יודע, אתה העדפת את דין דוד, מחקת את פיירו, והנה אתה צריך אותו. תגיד, בגלל המדד של דין דוד, אז הלחיץ אותו נפצע? מה קרה שם? אני עדיין מעדיף את דין דוד. Uh, אתה ראית היום שהמשחק של מכבי חיפה עם פיירו בחלק הקדמי הוא uh, משחק פחות uh, יפה לעין. מה זה ח... פחות יפה? בחיפ... חיפה, בוא נגיד ככה, מחצית ראשונה הכי גרועה של העונה. אוקיי, אז אתה מסכים? חלשה מאוד. אתה לא, אני לא מסכים. כל הקבוצה הייתה חלשה. לא פיירו, כל הקבוצה הייתה חלשה. כן, אבל זה חלק מזה. לא, זה כל הקבוצה הייתה חלשה, כי זה הרכב, אתה יודע, טלאים כזה, זה הרכב מאולתר, זה הרכב שלא שיחק ביחד, אז אתה לא מצפה גם ממנו. זה משחק הייתה, היה מרדים מאוד במחצית הראשונה. אולי אותך הוא הרדים אותי, הוא לא הרדים בשחק. משחק חלש מאוד. לא משחק גדול של מכבי חיפה. בוא נגיד את האמת. מחצית ראשונה, כמו שגידי אומר, לא טובה. בכלל, לג אבל זו לא קבוצה מספיק איכותית כרגע. במסגרת, באיומים למסגרת, זה נגמר ב-3-3, ובתוצאה, מכבי חיפה מנצחת 1-0. כן, האקסטי של גנט הוא 1.72, מכבי חיפה 0.51. מטורף. זה פי 3.5. כן, הניצול הזדמנויות הוא מטורף. אגב, בדקות הסיום הגול של גנט היה באוויר, אני חייב לומר. הם היו שווים תיקו. הם בעטו 15 בעיטות לכיוון השער, מתוך הרחבה רק. וואו. זה... אבל היו שם כל כך הרבה שחקנים, שזה לא הלך להם. כן. אני יכול להגיד לכם, אבל מי שמסכן היום זה פיירו. למה הוא מסכן? הוא הבקיע גול, הוא חגג, הוא מחא כפיים, למה הוא מסכן? תכף אני אגיד לכם. קודם כל, מזל טוב למסי דגו. 38, כן, מזל טוב, מסי. איזה כיף זה, גידי, לחגוג עם הולדת בבוטפסט על חשבון העבודה. אה? איזה כיף. עם ניצחון. עם ניצחון, כן. אז מגיע לו הרבה מזל טוב, עם הולדת שמח, בריאות. כן, ואתה יודע, גם במיוחד בשנה כזאת, הרבה נחת, הרבה נחת מהמשפחה בכלל. כן, אתה יודע, אחרי מה שעבר עליו והכל. אגב, אני אגיד לכם, אתה יודע למה פיירו מסכן? נו. למה אני חותר? לא, אני לא יודע. לא, אתה לא יודע. אל תזרוק רמזים, דבר, גש לעניין, גש לנקודה. זה הכותרת שלך? בוא אני אגיד לכם, שימו לב. כן. טרן זבי הוא כבר גמר, עם הנכוסים שלו. עכשיו אני חושב שאלון מזרחי גם מנכס את פירו, כי פירו היום צמצם לחמישה שערים אה, בלבד. ארבעה. ארבעה, סליחה, ארבעה. לא, יש לו ככה, לא, לאלון... אה, לאלון מזרחי יש חמישה עשר שערים. שישה עשר, שישה עשר באירופה. תן לי לבדוק. תבדוק אותי מה שאני זוכר שהסתכלתי בכזה מבט. צריך לומר שאנחנו מקליטים מיד אחרי המשחק הזה. 16 שערים. 15-15. תסתכל רגע באתר של מכבי חיפה, ראיתי... תגיד לי, אתה רוצה שהוא גם... אתה תהיה פה, לא תצליח לעלות במעלית? אולי גם על זה יש לו איזה שער מעורר מחלוקת שהוא רוצה למחות לגביו. רגע, תן לי רגע שנייה. תמיד לחלוצים גדולים יש איזה שער מעורר מחלוקת שאומר, לא, זה שלי, לא, זה הבלם נגע. אבל באירופה זה יותר מסודר. רגע, תן לי רגע, אני אסתכל רגע שנייה. תבדקו, תבדקו. בינתיים... בואו נשים בינתיים את הכותרות. כן, כן, הכותרות, קדימה. רגע. הכותרות. בינתיים גידי יספור שערים של אווירון באירופה. כן, יש לו 15 שערים. או, בסדר. 15, לפירו, על זה? לפירו זה שער 11 היום. זאת אומרת, הארבעה בלבד. באירופה. באירופה. וואו. אלון מזרחי, אם הוא שומע את זה, מתחיל בניחוסים, מתחיל בכלל מכשפה הולך, אבל לא יודע מה הוא יעשה. אז מכבי חיפה, תבקשי מאלון מזרחי שלא יעשה לכם מה שעשה ל... אבל זה רק באירופה. כן, אבל הוא לא ירצה שישברו לו. הוא לא קרוב אליו בליגה. לא, לא, אבל אלון מזרחי זה ווינר שרוצה בכל, שאף אחד לא יתקרב אליו ורוצה להיות הכל. אגב, לקטן יהיה 12? ואת מה שפירו עושה, הוא עושה באונה... בשתי עונות. 25... ו... ו... עדיין לא נגמרה העונה כן. האירופית. 26 הופעות, יכול... סך הכל הכול. ב... ואלון מזרחי עשה את זה ב-15, רק ב... בפחות הופעות, שים לב. Mm. אני חושב שלום מזרחי לא ירחק היום והוא יחזור לשחק כדורגל בליגת הליך שהוא לא יודע, כאילו, אתה יודע, לסגור את הכל ה... נמצא איזה קבוצה גדולה. אתה חושב שהוא נכס אותו עכשיו, שלח על פירו? מה יהיה? אני חושב שלום מזרחי, אם הוא חוזר לשחק, הוא עדיין יהיה חלוץ טוב. לא יודע, יש לי משהו איתו, אתה יודע. תשמע, הוא חלוץ גדול, לא? כן, אבל הוא יכול לחשוב, אני יכול לעשות את הטקס בודו שם, ללכת להפועל חדרה, יש להם חדר המכשפות שם להשתמש בו. אני חושב שזה יכול לעלות לפירו ביוקר אתה יודע, זה יהיה מאוד מעניין הגומלין שבוע הבא, מה יהיה עם פיירו פתאום, האם יש לו את הניכוס הזה, או שהוא ימשיך להפקיע ופה יהיה משהו מעניין. אתה יודע, פיירו נתן צ'יפ מדהים, מה שאפשר לקרוא לזה פיירו טכניקה, הגול שלו. גם mm -hmm. ו... לפני אני כן. אני חושב שאם הוא לא היה חושב שהוא באופסייד, הוא לא היה שם את זה. הוא היה כל כך רגוע, הוא היה בטוח שזה נבדל. לא, לא לא לא, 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 לא. ככה, וזה לא מתאים לו. לא, האמת שהוא עושה דברים קצת שונים, קצת שונים. נדבר על זה עוד אולי. אגב, גם במחצית הראשונה, ההזדמנות היחידה, הוא שם הגיע למצב מאוד מאוד קשה, וכמעט הכדור הלך לרשת. אתה יודע, בא יפה, סוף סוף קיבל את הכדור בתנועה כזאת יפה, שהוא הלך על יד הקורה הימנית. כן. טוב, כותרות. גידי, אז זו הכותרת שלך בעצם? אין, אלון אין, מזרחי, אין. תיזהר, לא. פיירו מאחוריך? פיירו, תיזהר, אלון מזרחי יכול לעשות לך קללה, יכול לך נאחס, והלך עליך. רוסי, הפוך, אתה מבין? אני אומר, אלון מזרחי, תיזהר, פיירו מאחוריך? הוא אומר, אין. לא, פיירו, <laughs> תיזהר, אלון מזרחי, אין, לפניך. כן, כי הוא הוא כבר גמר, אז <laughs> לך <laughs> תדע. אני חושב שבהאיטי יש להם אחלה מכשפות ווודואים וכאלה, שהוא יכול לבטל את אלון מזרחי, <laughs> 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 לא יודע, כל מיני, אתה יודע, מאבקים אזרחיים כאלה ואחרים, לא נכנסתי לעניין הזה יותר מדי. תגיד לי, פה הלכנו פה פי מאה זה, תאמין לי. אבל אם חשבתם שהמלחמה פה משפיעה על הזרים, בסוף זה תמיד הבית. כן, אבל אסי, תאמין לי שפה יותר גרוע מההייתי וטעיתי ולהייתי. לא בטוח. בטוח. לכל אחד יש את הצרות שלו. כן, בדיוק. הכותרת שלי היא כזאת, מסד אגו חוצב מים מן הסלע. אני חושב שהוא משתמש בכל הכלים שהוא יכול בשביל uh, לסחוב את העגלה הזאת uh, קדימה. Uh, uh, ראינו איך מכבי חיפה סיימה את המשחק הזה ככה, עם שלושה בלמים, שני מגינים ימניים, כן, שזה פיינגולד uh, וסונגרן, עם שני מגינים שמאליים, סופט גורנו וסייפ שבא לעזור לו שם, עם קשר אחורי אחד, גוני נאור, עם רפאלוב ועם פיירו. עכשיו, אין טכניקה בה, בהרכב הזה. בגלל זה אנחנו ראינו בסוף את מכבי חיפה לא מסוגלת להניע את הכדור בכלל, תקועה לגמרי, אה, הבלגים אה, שכבו על השער ומכבי חיפה לא הצליחה להחזיק בכדור וקצת להרגיע. אני חושב שככל שעובר הזמן הוא מאבד עוד ועוד כלים התקפיים, והיום בעצם נשאר את קינדה, נשאר את רפאלוב. אה, קורנו שיחזור, זה קצת ייתן עוד משהו, סייף נותן, מן הסתם חליילי נותן במהירות, אבל אה, זה גם קשור לאובדן של דין דוד. ברגע שאין אותו, ההתקפה היא פחות, בוא נגיד, יותר, דברים יותר מקריים. ש... פחות זורמת, פחות מתוכננת, פחות לא, ישירה. מה, מה? מתוכננת? צריך לעשות פשוט יותר רמות, שחקנים שישחקו קצת אחרת. כן. אתה יודע, גם אצל בכר ראינו, אתה יודע, צריך לשנות סגנון משחק להתאים אותו. עזוב, היריבה גנט. חלשה מאוד להחריד, לא סתם זה הפסד שישי שלה, נדמה לי בשבעה מפגשים, בליגה היה לה חמישה הפסדים בששת המשחקים האחרונים ועוד תיקו, קבוצה פשוט, אחת החלשות שראיתי, אני, תגיד, לי בטוח שרוצה לעבור שם לבלגיה? למה לא, מה, הוא יכול לבלוט גם שם? כן, אבל אני לא רואה הרמה שם, אתה יודע, אם זה קבוצה שמייצג, היא הייתה טובה בשנה שעברה, אגב, שניים מהכוכבים שלה נמכרו. הם מכרו עכשיו חמישה שחקנים. כן, הם מכרו ומכרו ומכרו, ולא הביאו ו... זה... אז... לא, הם הביאו, אבל לא באותה רמה. יש ו... להם גם פצועים, אגב. אני בסדר. חושב, בגלל זה, מסע היה צריך ללכת קצת יותר היום ל... ללכת על שתיים, בשביל להכריע היום את התוצאה. המזל של מכבי חיפה, שיש שם משחק שבוע הבא בלי קהל. אז אחרת, הבי... הבית שלהם, אתה יודע, יכול להשפיע, זה משחק שאין לה ביטיות בכלל בעצם, שבלי קהל. אז מבחינת מכבי חיפה זה משחק. אגב, כל הכבוד להודי מכבי חיפה, כאלפיים מועדים, הגיעו זה... היום באמצע מלחמה, זה לא, ואתה יודע, קשה עם טיסות והכל, כל הכבוד להודי חיפה. גידי, כותרת שלך נתת כבר? נתתי. נתת, אוקיי, אז אני אחזור, ל... ל... בסוף אי אפשר להתעלם מזה. אפשר להגיד עליו שהוא מגושם, אפשר להגיד עליו שהוא תוקע את המשחק, אפשר להגיד שהוא לא מספיק טכני לפעמים. אז נגיד. אמרנו את כל זה, גם אני אמרתי את כל זה. אבל לצד זאת צריך לומר את האמת, פרנזי פיירו מביא תוצרת באירופה, ופיירו שווה למכבי חיפה עשרות מיליוני יורו, וכל זה בשנתיים, פחות או יותר. נכון, הבן אדם הפקיע מה שהפקיע. האיש הזה מביא את מכבי חיפה, מקדם אותה באירופה. שימו לב, לדעתי הוא כמעט ולא כובש, או בכלל לא כובש בשלב הבתים, הוא כובש בעיקר בנוקאוט. במוקדמות, כן. בנוקאוט, או במוקדמות או בנוקאוט. גם בשנה שעברה היה לו במוקדמות. הוא אוהב את שלבי הנוקאוט, אה, ולמכבי חיפה זה שווה עשרות מיליונים, כל התקדמות כזו אה, הלאה, והענק הירוק שוב עושה את זה, מביא ניצחון עם נגיעה רכה, כמו שאמרנו, ווואלה, יפה. אגב, לעבור כאן את אה, גנט, שווה עוד אה, 700,000 יורו. Mm -hmm. אז כן, אתה אה, יכול לרשום זה uh, גם... זה של סק, <laughs> על האחורה. <laughs> על ה... אתה יכול לרשום גם את זה לזכותו של פיירו, ואגב, משהו ששונה מאוד... באירופה מבחינת פיירו זה שבאירופה נותנים לו את הכבוד השופטים שורקים עבירות על פיירו כששחקן בא ותופס אותו נכנס בו מאחורה נותנים את העבירה בארץ כאילו מרשים להרביץ לו בגלל שהוא אחרת. גדול וחזק אז מותר uh, לטפס עליו מותר להרביץ לו היום הוא סחט שלוש עבירות uh, הוא גם עוזר בהגנה ארבע הרחקות הוא יורד בכל מצבים נייחים והוא משתתף במשחק ההגנה uh, עדיין הוא לא מצליח להשתלט על מספיק כדורים במאבקי גובה הוא לקח רק שלושה מתוך שמונה אבל... אבל אביקו, לא... הוא מספק את, תל... את הסחורה, אי אפשר לבוא אליו, <אב> אתה יודע, היה, כמו לא שאתה אומר, היה בטל... בכל בטל... מקום. לא פשוט, בעל... פשוט הוא נכס מבחינת מכבי חיפה. נכס ענק, וכל מי שאמר שצריך להחליף אותו, צריך לשלוח אותו, צריך להביא מישהו אחר, אז... אתה... לא תמצאו משהו ב... הוא... הוא... הוא החזיר פי כמה וכמה על ההשקעה שלו במכבי חיפה. פשוט. אין פשוט. ספק, אין ספק. זה ו... שחקן שמכבי חיפה עוד תתגעגע אליו. הייתי בקפריסיניה. <אב> למה תתגעגע? לאן הוא הולך? לא, אתה יודע, אם סוף העונה יחליפו הכל, זה שחקן שפשוט בסופו של דבר הוא, הוא, הוא מגיע כל פעם בתזמון הנכון שצריך אותו אני יכול לומר לך, כשהייתי בקפריסין, ינקאלה מאוד מאוד, מאוד uh, מעריך אותו ואוהב אותו, ואפילו קורא לו ביג-גאי, ואתה יודע, כאילו, זה האיש שלו, הוא מביא לו את הכסף בסוף. <laughs> זה, אתה יודע, זה, זה העובד הטוב ביותר. Uh, אני חושב, אגב, נגעת בזה, עמיקו, בקטע של אם הוא מועיל, לא מועיל. לדעתי, במערך הזה, ואיך שהקבוצה עלתה עם ה-352 הזה, או ה-532, במערכת כזה הוא דווקא כן מתאים, כן מצוין, כי דין דוד די הולך לאיבוד במערכים כאלה כשהוא לבד, כשאין לו מי לשחק למעלה, ופיירו עוד איכשהו מצליח לייצר את המצבים, גם אם זה לרוץ לעומק, כמו שראינו אה, הרבה פעמים. אז דווקא פה, במשחקים כאלה באירופה... הוא כן מצליח seeing, MM לתת תפוקה גבוהה יותר, אולי אפילו מדין דוד, וזה מוכח גם במספרים, בסופו של דבר. ואם נתייחס להרכב... תגיד, עכשיו אסי, אתה נגעת בצפור נפשו של עמיקו עכשיו. מה, דין דוד? כן, איך אתה מעז להגיד שפיירו באירופה מספק יותר? אתה מסתבך פה, אסי, הוא תכף יתעצבן לנו. אל תגזים, אל תגזים. אני אוהב את אתכם בדיוק באותה מידה, גידי. לא, לא. בשבוע, אבל אתה הנה השבוע... דין דוד עכשיו יעלב, עמיקו. אני אוהב הוא את שהם... פצוע, אתה לא יכול לעשות לו את אבל זה. אבל אני כן חושב, אמרתי את זה כבר קודם, אני אגיד את זה שוב, כשדין דוד משחק... כדורגל יותר טוב, יותר uh, כיף לראות את מכבי חיפה עם דין דוד, אין, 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 אין מה לעשות. Uh, פי.רו בסדר, כשמרימים לו הוא באמת נוגע. אז אמרתי לך, היום זה לא מדעת, כי זה סתם הרכב מאולתר עם, uh, אתה יודע, שחקנים שלא yeah, לא שיחקו אף פעם ביחד. אני לא אומר את זה רק על סמך ההרכב היום. אתה יודע, אני לא, לא ציפיתי גם מהמשחק הזה, כשאתה זורק כזה הרכב, אתה יודע, זה נראה כאילו אה, הפוך על הפוך, אבל זה, מי שדה הלך היום, אתה יודע, מה, מה שזה עושה לו טוב, שהוא בעצם נותן לכל הספסל לשחק. אין ממומרים, הנה כולם משחק וכולם חלק מהקבוצה, זה יעשה לו טוב, מהבחינה הזאת. אני חושב אבל שהוא גם העביר מסר בהרכב הזה, שבסדר העדיפויות שלו, הדרבי קודם לאירופה. אני חושב שזה בגלל פציעות. זה לא רק בגלל פציעות, אתה יודע, היו הרבה שחקנים שיכלו לפתוח היום ולא פתחו, רפאלוב לא פתח, ובהגנה השימית לא פתח. לא, מיקרו, אני חושב שמה שהוא עשה, הוא ככה, הוא חשוב על הדרבי אבל גם על הגומלין. אל תשכח, חיפה חוזרת מחר אחת צהריים לארץ. יש לה יום ראשון כבר דרבי, וביום רביעי הגומלין, לא ביום חמישי, פחות יום יש להם, ועוד טיסות, ועוד טיסות. לא רק זה, זה בשעה רבע לשמונה הגומלין. זאת אומרת, זה לא רק כאילו יום אחד פחות, זה עוד כמה שעות פחות. אז אני אומר, הוא חושב כבר עלה קדימה שזה נכון. אתה יודע, הוא יודע שזה שני משחקים, זה לא משחק אחד, אז הוא יעלה עם כל הכלים החשובים שלו בגומלין, בשביל לעלות לשלב הבא, שהוא יודע שזה חשוב, ובבחינתו זה עוד וי ועוד הישג. ועוד uh, לרזומה, ועוד משהו טוב העונה הזאת. ועוד נקודות לקבוצות הישראליות באירופה כן. שמקרבות אותנו, לא בעונה הבאה, אבל בעונה שאחריה, לשתי נציגות בליגת האלופות. במוקדמות. במוקדמות, כמובן. כן. צריך לומר שהוא גם ניסה כמה דברים בהרכב הזה. אם אני מסתכל על ההרכב שלו, זה ה-352 עם רמי גרשון בלם שמאלי, סק בלם מרכזי, חוזר להיות בלם מרכזי. כמה שטויות הוא עשה היום. צריכים לדבר על סק, צריכים לדבר על זה. תיכף אני אגיד לכם משהו לגביו. אילי פיינגולד היה בלם ימני שהיה בסדר, מאור קנדיל שיחק באגף ימין, סוף פוטגרנו בצד שמאל, היו גם כן בסדר שניהם. באמצע... סוף, אגב, סוף היה גם שותף לגול. בישל. בישל, אני היום היה לא משחק טוב, הוא גם בהגנה הוא היה יעיל אה, ואפקטיבי אה, אה, מאוד. כן. באמצע שיחקו עלי מוחמד, שואו ודנילה סובוי, שזה קצת היה מוזר, וגדי קינדה ופרנזי פירו היו בהתקפה. אג... אגב, בגלל זה אגב... אתה אומר שההרכב שה... הוא יחסית הגנתי יותר, כי אין פה שחקני התקפה אמיתיים כן, כן, פה בהרכב הזה. זה הרכב הג... יותר מדי הגנתי. מה גם שדנילה סובוי... לא אמור לא לשחק. לא הולך לצד בכלל, הוא לא אמור לשחק. זה, זה... זה... זה, זה ה... המיקום שהוא קיבל. לא, היה. אבל... הוא, קיבל, הוא, הוא משחק לכל... בשמונה. הוא חייב לפתוח גם לצדדים. מה זה חייב? זה היה תפקיד. הוא, הוא משחק באמצע. הוא תקוע, צד... אבל הוא תקוע, אבל של... לפ... יש לך לפעמים מצבים במשחק שאתה צריך קצת, אתה יודע, לגוון. הוא היום שיחק בתפקיד של רפאלוב, נכון. כן, אבל, ו... אבל הוא... רפאלוב יודע לעשות, אתה יודע, אה... הוא לא הולך אחד על אחד. מי? אה... לא ראינו את האחד על אחד שלו, משהו, למה? היו לו דריבלים יפים היום, גדי. דריבלים, אבל הוא לא יותר מדי, אתה יודע... הוא היה רחוק מהשאר, הוא עשה אותם... מאוד, מאוד, מאוד רחוק. תראה, יש פה כמה דברים טובים, צריך לתת לו את הזמן. כמו שאמרתי על קינדה, בוא ניתן לו את הזמן, ניתן לו את החודש, ואז נשפוט. יש בו כמה איכויות שראיתי, כמה דברים שאתה רואה שהוא שחקן לא רע. אבל uh, הוא שומר על הכדור, הוא עובד כל המשחק, אני רוצה לתת לו את הזמן עוד. הוא נחשב לדריבליסט מעולה, היום uh, שניים מתוך ארבעה uh, דריבלים מוצלחים. כן, ו... אבל... יש עזור. פה, יש, רואים שיש לו את היכולת הזאת, יש לו את היכולת uh, לעבור שחקנים בקלות, בזכות המהירות והזריזות שלו. העמדה הזאת של החמישים-חמישים לא מתאימה לו לדעתי, לא. uh, אבל מה שכן, ממה שראינו בהתחלה לפחות, מחצית ראשונה לסובוי, באמת הרשים אותי מאוד, הנגיעה בכדור, ההשתחררות מלחץ, היה שם איזה מהלך שהוא... החליק כדור בין שני שחקנים ובעצם הם היו בשנייה מאחוריו אחר כך הוא ירד ביכולת כנראה בגלל העייפות אבל שחקן שכזה צריך לשחק בעמדה שלו באגף שמאל או ממש מתחת לחלוץ כמה שיותר קרוב לשער אני מאמין שזה ייראה אחרת והוא יהיה לא הרבה לא יותר אפקטיבי. אבל... לא ראינו במספרים שיש לו כאילו בקריירה שלו הוא לא כזה גולר אה... יש לו, צריך לראות אם הוא משתמש בבחירה חיפה, אם פתאום נראה משהו שונה. ליד השער לדעתי הרבה יותר ביכולת מסוכן מאשר במרכז המגרש, אבל בוא נראה, ניתן לו את הזמן. זה מה שאני אומר, מייסי גם צריך ללמוד אותו, אתה יודע, הוא רואה משחק, אז הוא ילמד איך לשפר, איך להשתמש בו יותר נכון, ביותר צורה נבונה. אני הרגשתי שהיום הוא ופוטגורנו קצת דרכו אחד לשני על האצבעות. כל פעם שסוף פתח באגף שמאל, גם לוסובוי רצה להגיע משם, ודווקא כשלוסובוי יצא, אני חושב שסוף הרגיש יותר חופשי לעלות עד הסוף, ואז הוא גם אה, בישל את הגול בעצם, במין אה, לחץ שהוא הפעיל. כן. אגב, הלחץ, אה, זה אחד הדברים, היתרונות של דין דוד, שהוא מפעיל את הלחץ עם המהירות שלו, אז אה, אנחנו ראינו היום את אה, סוף עושה את זה. כל הכבוד לו לא על זה. עבדולאי סק, רציתם לדבר עליו. עבדולאי אה, סק... אה, במ... משחק, אתה זוכר שפעם היו אומרים על, uh, על אבירן זכרו לברכה שהיה מוסר כדור לחלוץ ואומר לו יאללה עוד פעם כדי כאילו שיראו אותי עודף קצת שיהיה לי קצת אקשן במשחק. זה <laughs> נראה כאילו עבדולייסק מנסה לעשות אותו דבר. הוא כאילו נותן לחלוץ את המטר קדימה ואז בואו תראו איך אני סוגר אותו ומרחיק את הכדור. הוא כאילו <laughs> נותן להם להגיע לשער ואז ברגע האחרון מחלץ תראו כמה גדול אני. יש פה משהו קצת מוזר. <laughs> אתה צודק, אתה שם את האצבע בדיוק על הנקודה. כל פעם שהוא הוא uh, מסתדר עם, ה, uh, עם, עם זה, uh, חמישה מאבקים מוצלחים מתוך שבעה, אבל 11 עיבודים, ובאמת, עם הכדור הוא נהיה שימיץ' כזה, לפחות היום, הוא החזיר את הכדור uh, לבלגים שוב ושוב. בצורה בצורה איזשהו, הוא היה מאוד לא מרוכז, כן. ומשהו עובר עליו, הוא, כן. לא חוזר הוא אולי, עוד אולי, לא אולי... חזר לעצמו. הוא לא נחת עוד מעניפות אפריקה. אולי גם הקטע זה ששימיץ' פתאום אה, כן נהיה בלם טוב. מפריע לו. זה משהו קצת, אתה יודע, פתאום היא אמרה שהוא לא רק עליו. הוא לא מספר אחת. אני לא חושב, כאן, אני לא חושב שיש לו חוסר ביטחון. אני חושב שהוא דווקא מנסה, עם הכדור קצת יותר מדי, הוא כאילו באובר ביטחון. ראית את רמי גרשון. רמי גרשון לא מנסה לעשות דברים שהוא לא יודע. הוא משחק על בטוח, כשלוחצים אותו וזה לא מסתדר לו, הוא בועט כדור למעלה, ולכן אין טעויות מהכיוון של רמי גרשון. אבל סק כאילו מנסה לעשות דברים שהוא לא באמת מסוגל, <ımensen> עם דריבלים מאוד מסוכנים ומסירות בין שחקנים, <laughs> כן. קצת צריך להפחית. רמי גרשון קפטן אגב. קפטן ראוי. ראוי? כן. האמת שבחדר הלבשה הוא די מתווך בין הישראלים לזרים, ומדבר... אז מה הסיפור אתה אומר בסימן שאלה כזה? לא, כי עמיקו, אתה יודע, יש לו את הרשימה שלו קודם, זה רפאלו, זה כל היתר, אתה יודע. הערב לא פתח. עלי מוחמד לפניו, נגיד, בזה, לא לא, לא היית שם אותו? קפטן? למה, הוא הרבה שנים? לא, לא, רמי גרשון, זה דמות, זה דמות. ברור, ברור. זה דמות, ובצדק, ומגיע לו בזכות. אני סתם, אני מנסה להתקטר את גידי, תעזור לי. מה, אם זה שראמינגר שם? נמצא משהו יותר אסי, באמת. כן, לא, לא, אין לי כלום היום. המשחק היה יבש, אז אתה יודע, אני מנסה לשחק על ה... לא, למה יבש? היה יופי של משחק. איזה יופי, אמרת, מחצית ראשונה קטסטרופה. עמיקו, תגיד, אתה, אנחנו, מה, ראית משחק אחר? ראית איזה סרט אחר, משהו? משחק באירופה, יש מאבקים, אתה יודע. בסדר, אבל זה לא משחק, זה לא... בסוף היה לחץ. אני אומר לך שהמחצית החלשה, אם תשאל גם את מי סדגו, הוא יודע מחצית הכי חדשה. של מכבי חיפה העונה, לא, איך אתה יכול להגיד שנהנית וזה? זה היה משחק ביתי כביכול, אבל אם זה היה בסמי עופר, לדעתי זה היה נגמר בהרבה יותר מאחת אפס, זה היה משהו אחר לגמרי. לפחות הגומים בבלגיה גם יהיה בלי קהל, אז אה. הבלגים לא רוצים את זה, אז איכשהו זה, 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 זה יהיה בסדר כנראה. מכבי חיפה אמורה לעבור את היריבה הזאת. בואו נגיד את האמת, היא יריבה חלשה. תקופה חלשה. היא לא קבוצה חלשה, אבל היא ברגע קשה ב... ב... העונה שלה? אני חושב שזה יקבע מה הם יעשו בליגה השבוע שם, אתה יודע, פתאום... אתה יודע, ה 1-0 שביר מאוד אסי, אסור לזלזל בזה. כן. כזה בגומלין הוא חייב לעלות בהרכב הכי חזק שלו. כן, אבל אתה יודע, יש פה גם הרבה עניינים אחרים מסביב. מי כשיר, מי לא כשיר, הרבה עומש. אסי, הוא חייב, יש לו אחרי זה רביעי, ויש לו, אתה יודע, יש לו מספיק... הוא חייב, הוא חייב פשוט לעשות... מכבי חיפה, אסור לה לוותר על אירופה, צריכה ללכת עד הסוף. כן, אני רוצה לדבר על הפציעות. נראה לי שסיכמנו את המשחק, לא? או שיש לכם עוד מה לומר? כן, פחות או יותר. אוקיי, לא היה הרבה גם ככה אמרנו במשחק הזה. אני רוצה לדבר על הפציעות. תראו, אני פותח את הרשימה, אני לא יודע אם זו רשימה מדויקת או לא, אני מסתכל על רשימת השחקנים שנפצעו העונה במכבי חיפה. אריק שורנוב נפצע בצולבת, סיים את העונה, דולף חזיזה עם פציעה בגיד אכילס, בחוץ מספטמבר, נותח בנובמבר, עדיין לא חזר באמת, אמנם הבנתי שהוא חוז אילי חג'אג' עם פציעה בשרירי הבטן, מי שהחליף את אה, חזיזה, בחוץ כבר חודש וחצי, אין צפי לחזרה, צריך מנוחה, אם זה בטעות אולי יהיה בקע, זה גם ניתוח וסיפור, לא יודעים. דניאל סונגרן עם קרע בערך האחורי, חוזר. פרינזי פיירו עם קרע בערך האחורי, פעמיים העונה, כנראה פציעה שהוא סוחב, גם חוזר. מחמוד ג'אבר עם קרע בערך האחורי, החמיץ כבר שבעה משחקים והספירה עוד אה, תימשך. שון גולדברג נפצע עם נקע בקרסול בתחילת העונה, היה לו גם קירה בשירה ארבע ראשי, עכשיו פציעה קלה במפסעה, בגלל זה הוא לא שיחק. בסך הכל מחמיץ 11 משחקים בכל המסגרות, לפי דעתי, לפי הספירה שלי. פיאר קורנו, הייתה לו פגיעה ברכח האחורי. עלי מוחמד, פציעות של עומס, פגיעות בקרסול, בא והולך. Uh, רמי גרשון גם היה עם פציעות קלות של עומס, ליאור רפאלו והיה עם פגיעה בארבע ראשי, קיבל מנוחה קלה וטיפולים. דין דוד עכשיו נפצע ברצועה הצידית בברך שדיברנו עליו. חברים, הגיע הזמן לבדוק מזוזות במכבי חיפה. ועוד לא דיברתי על מי שהיו חולים במהלך העונה הזו. אמר לי מישהו במכבי חיפה, בבוקר של משחק, מסי כבר יש לו איזשהו הרגל, הוא בא ושואל את החבר'ה בצוות הרפואי, מי חולה הבוקר? כי זה כאילו כבר הפך להיות בדיחה. אז הנה, חלילי ח בדיוק. <laughs> <laughs> תקשיבו, זה מטורף. <laughs> זה מטורף. כמות הפצועים בעונה הזו היא משהו באמת... אתה אני... יודע, כולם אומרים, אוקיי, עומס וזה, אני מסתכל על קבוצות אחרות, אין כמות כזאת של פציעות. אין גם אינטנסיביות כזאת. עם אירופה וגביעת <עמה> אוטו... למה? מכבי תל אביב, תסתכל עליה, כמה פציעות כבר יש ב... בסגל, אתה יודע, משחקנים בולטים כאלה. בוא'נה, אני עובר פה אחד-אחד. כולם היו שחקני הרכב כמעט. כולם נפצעו ל... אתה יודע, אתה נפצע זה כמה שחקנים טובים. יש איזה קטע כזה ששחקנים מגיעים לפיק שלהם ואז נפצעים. בדיוק. ג'אבר היה בפיק, נפצע. דין דוד, אותו דבר. אה, אולי זה המזוזות, אבל בשביל זה יש סגל עמוק, ואתה יודע, היום על הספסל ישבו שלושה שחקני אה, נוער, הוקפצו. כן. ואני סקרן לראות אותם. אה, עומר דהן, החלוץ, אמור להיות, אה, אתה יודע, הוא לא מפסיק לכבוש בנוער, ויש את זיו בן שימול, שנחשב ל... שחקן טוב, שחקן התקפה יצירתי וירין לוי, מעניין, um, אתה יודע, קיבלנו מהצעירים כל כך הרבה השנה, אז אולי יש עוד, אולי יש עוד מזה בדרך. כן, אתה יודע גם, בוא נדבר על מי שלא היו בסגל, לא בגלל שהם צעירים, בגלל שמכבי חיפה לא צריכה להכניס אותם לסגל, זה תומר חמד לדוגמה, שאתה מדבר על דין דוד, תומר חמד לא נרשם לאירופה, דין דוד כן, דין דוד נפצע, תומר חמד לא יכול לשחק עכשיו באירופה. אגב, זה אומר שהוא לא יוכל לשחק גם בשלב הבא אם נעבור. זאת אומרת, בסוף הפציעות האלה זה משהו שמסד אגו צריך להתמודד איתו, ותשמעו חבר'ה, הוא לא מתלונן, הוא מעלה את ההרכב בסוף. מביא את התוצאות בתקופה האחרונה במיוחד. וואלה, כל הכבוד לו. אבל אני כן חושש שבאיזשהו שלב זה כבר יהיה too much. אתה יודע, היום כבר ראית שמתחילים, אתה יודע, ממש... קשה, קשה. לאלתר שם אלתורים. כבר סונגרן, הוא הפך להיות קשר אחורי קבוע, כאילו זה עמדה טבעית שלו כל הקריירה. יש לך יותר מדי מגנים ימניים גם, אתה יודע. סופרוטגרנו משחק את המגן השמאלי. הוא לא, הוא לא באמת מגן שמאלי, הוא, לא, הוא גם לא טוב בזה, בוא, בוא נגיד את האמת, הוא לא טוב, זה לא העמדה לא, שלו. הוא לו. שחקן קו, הוא משחק הוא על הוא הקו. הוא אמור להיות שחקן התקפה. הוא ראית כשהוא, אה, נותנים לו לעבור על מהירות, אז הוא עושה דברים יפים, אבל לסגור מאחורה זה פחות אה, היכולות שלו. אז אה, כמות האלתורים כבר מתחילה להיות מוגזמת, ואני מקווה שזה לא... אני מקווה ש... יחזרו השחקנים בזמן לפני שתהיה נפילה. מי עוד לא נפצר? אל תפתח עכשיו עיניים. לא, אני אומר, מי זה יותר. תדפוק פה לזולחן. רגע, אולי שעכשיו עושים טקס עם אלון מזרחי והכול, שעשו גם עשרת קללות של פציעות, משהו. עושים איתו טקס? לא, אני צוחק. לא, זה יכול להיות דווקא מגניב. כן. אולי נעשה עם אלון איזה טקס, אתה רוצה? הפרק הבא תביא את... צריכים להביא את אלון פה. אלון פה, במכשפה. ביחד. כל הקצת עשן, אה, שהספרינקלים, שלא... אסי הוא קרוב שלך, לא? מה זאת אומרת? אלון, מזרחי, לא קרוב, משהו יש לך? לא, מה, רגיל. רגיל. קרוב שלום? קרוב משפחה שלך? לא, מה, מה פתאום? איזה קרוב משפחה? מה לי ולא? אסי קרוב אליו מאוד. גידי, המצאת פה אחלה סקולה, המצאתי כלום. קרוב משפחה? מה? רגע, רגע, אני מבין שיש דברים בגו. לא. לא? לא! הוא אומר שהוא לא המציא. סתם הוא מנסה להטריל אותך. לא דווקא, אהבתי את הרעיון. לא, לא, הלוואי. היה לי גנים טובים אולי. גידי, אתה תביא מלון קצת עשן, תוציא לו מהאוזניים עשן. לא, הוא עוזר, הוא עכשיו, אתה תעשה לו בודו. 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 תעשה לו טקסים וזה. כן, כן. טוב, משחק הבא, הדרבי של חיפה. אג, אגב, רק לפני כן, אני רוצה רגע להתעכב. כן. היה פה עניין חמור מאוד שאנחנו מפרסמים, שקטין הוא לחקירה אחרי שהסית לרצח ינקלה שחר. אוהד מכבי תל אביב, באינסטגרם של מכבי תל אביב, כתב שמה צריך לתקוע כדור ביעקב שחר. זה דבר חמור מאוד, זה דבר שצריך להוקיע, זה דבר שאסור שיקרה. המשטרה החיקה אותו מסמי עופר ומיעקב שחר, אבל אתה יודע... זהו, זה כל מה שהיא עשתה? בינתיים, אני לא יודע אם הוא יברח איזה, אתה יודע, לדין, כן? הוא בגלל שהוא קטין, הוא שוחרר, אמרו לי שהוא דווקא מבית בסדר וכיוצא בזה, אבל זה דבר שלא של... יכול להיות כזה דבר, מה זה הדברים האלה? לאן הגענו? כן, זה נורא. גול נפש, אה, ומפחיד גם. מה ינקל'ה לא אמר על זה? אני לא דיברתי איתו עם ינקל'ה. אה, זה היה באינסטגרם הרשמי של מכבי תל אביב, שם בתגובות. אחרי זה כנראה הוא מחק את זה, וכמובן מכבי תל אביב, אני יודע, מתנערים מכאלה דברים, ואפילו אני חושב שהם הודיעו למכבי חיפה, שאחרי שנודע להם על הדבר הזה, mm -hmm. והמשטרה עשתה פה פעולה, אתה יודע, כן. כמו שצריך. והיה גם איזה סיפור עם מעצר של אוהדים שחשודים באבוקות? כן. מה עם זה? אתה יודע, תפסו אותם וכיוצא בזה. זה אומר שמכבי חיפה לא תאבד עוד נקודה? אתה יודע, זה אה, שתפסו את האוהד שזרק, ויש עוד ארבעה של מעורבים. אז מה המשמעות של זה מבחינת ההפחתת אה, הנקודה? אתה כל העניין של הפחתת נקודה זה הכל מה שיהיה בבית הדין של מכבי תל אביב והפועל תל אביב בערעור העליון. למה? איך, איך מכבי תל אביב והפועל תל אביב... זה ו... תקדימי, ו... התקנון אתה... עכשיו נכנס ל... לפועל. כי זה, כי יצטרכו לראות אם... Uh, על תנאי שיש, מפעילים אותו או לא מפעילים אותו, מה זה אומר ואיך, uh, וכל הדברים האלה, כי עכשיו יש הרי תקנון חדש, וכולה על התקנון החדש, המיקרו הורידו שתי נקודות בלבד. כן. לא, הכל זה על תקנון הישן, על תנאי שעוד יש, כל הסיטונות של הנקודות האלה. בתקנון החדש הורידו להפועל תל אביב נקודה ולמכבי תל אביב נקודה. לא בתקנון החדש, לא. לא? לא, זה את על את תנאי. Uh... עכשיו, מה שהיה עכשיו, לפני, לפני שבוע. הורידו להפועל תל אביב ולמכבי תל אביב. אבל לא, נראה לי אירועים שונים. לא, לא, זה אירועים שונים, זה לתק... מי שהורידו להם... אירועים נק... שונים, אבל... בני סכנין הורידו להם נקודה לתקנון החדש. זה נקודה אחת, ויש עוד... ו... מכבי תל, תל אביב... עד שלחם ביתר ירושלים לא. עם המינוס ארבע של זה ה... ה שזה על הגביע, וכן. זה לא קשור. לא, זה אני אומר בכללי, יש פה כל כך הרבה הורדת נקודות בליגה הזו, זה מוזר. לא, זה הכל על תנאי שהיה מהתקנון הישן הכל. זה הכל על תנאי שהיה על הישן. הבנתי, זה דברים שמשתרכים כן. מאז. אבל... כן. זה כמו שעכשיו... אבל למה, זה, למה אם מכבי תל אביב היא הופחת לנקודה, או הפועל תל אביב, אז גם למכבי חיפה, איך זה קשור? לא, הפועל תל אביב הרי הורידו להם נקודה, no. והם מערערים לבית הדין העליון. עכשיו, לבית הדין העליון יש פה דרמה, כי אם בית הדין העליון יגידו, חבר'ה, תראו, לא צריך על כל דבר אה, להוריד נקודה, למרות שזה תקנון ישן, כי יש תקנון חדש, בואו נתחשב בכך ובואו קצת ננהג יותר. זאת ננה אומרת, הם צריכים לה, לקבל החלטה אם הם פותחים דף חלק, או <אח> שהם אה, סוחבים עדיין את העל תנאים מהתקנון הישן. כן, אבל עכשיו, יש פה עוד, ב, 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 יש פה עוד עניין. שהפחתת נקודה, נדמה לי, של מכבי תל אביב, זה לא נעשה ברוב מוחלט שם. אוקיי. Okay. עכשיו, בית הדין העליון הרבה פעמים רואה אחרת מבית הדין המשמעתי שם. רואים קצת את זה בהשקפות אחרות שם. בגלל זה לערעור, לערעור, יש פה עניין שמאוד דרמטי, ויש פה עוד עניין. כי מצד אחד, אתה יודע, אם המדינה עכשיו תחליט לשנות איזה ענישה, רף ענישה, אז אתה לא תבטל את כל מה שהיה, אתה יודע מי שהיה לו על תנאי או דברים יגרור או אם יעשה פה משהו דומה, יש פה בעיה שזה באמצע העונה, אני חושב זו הבעיה הכי גדולה ששינו את התקנון באמצע העונה, אז זה גרר פה לדרמות לפה ולפה. בקיצור, בית הדין צריך להיסגר עם עצמו מה העונשים שהוא נותן, מה התקנון. לא, צריך להתיישר. נשמע ש... שהם לא יודעים בעצמם. הם יודעים, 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 יודעים. יודעים לא נשמע ככה. הם יודעים. אם הם לא החליטו אם התקנון ישן... לא, לא הישן... בוא נגיד את האמת, אבל. מכבי תל לא, זה בתקנון... עונש, עונש בת... תקדימי. בגלל שזה עונש תקדימי... Sociedad, עכשיו הולכים לבית דין עליון, כל החלטה שלו היא גם תקדימית, ואז זה משפיע על קבוצות אחרות. בגלל זה מכבי חיפה מחכה רגע לראות מה קורה עם כל הסיפור הזה. אם מכבי תל אביב המיקו הרי זה כן נגע בו, לא נגע בו, זה כל העניין, זה שונה. מכבי חיפה תיפול על הפועל תל אביב על מה שיהיה, לא על מכבי תל אביב דווקא. אוקיי, בואו נחכה ונראה. טוב, משחק הבא, הדרבי של חיפה. מסיידגו נגד רוני לוי, לפי הווינר מכבי חיפה עם 1.35. תיקו זה 4.70, ניצחון של הפועל חיפה זה 6.40. וואו, וואו, וואו. כן, אז רק נזכיר ש... רק נזכיר שמכבי חיפה ראשונה עם 48 נקודות, הפועל חיפה רביעית עם 40, אחרי שהפסידה לפועל ירושלים 3-2, בדרמה גדולה במחזור שעבר. זה המשחק. יחזרו חלילי. חלילי הוא מאוד משמעותי. כי אני, אני כבר מדמיין איך נועם בן ארוש מסתדר עם חלילי, מה שהוא יעשה לו. ואיך שאני מכיר את רוני לוי, הוא ישים שם עוד שחקן שיעזור לו. רוני לוי ינסה לסגור את המשחק, אתה יודע, ינסה להאט, אה, ינסה, אבל מכבי חיפה, שוב, אם היא תבוא במלוא הכלים שלה. זו שאלה אם היא תבוא במלוא הכלים שלה. תבוא עם מי שבריא, ש... מי שכשיר. צריך לראות מי כשיר, כי הפ... אם מכבי חיפה היא לא מלוא ההרכב שלה, אה, אז היא בהרבה יותר טובה מהפועל חיפה. טוב, זה ברור, אני בטוח שרפאלוב ישחק וגדי קינדה, חליילי, קני סייף יפתח, פיירו ושלושת הבלמים הבכירים, שימיץ', שון גולדברג בהנחה שהוא יהיה כשיר ו... וסק ו... חליילי, זה המשמעותי מאוד. כן, חליילי ו... הוא רואה איך המוספים ו... על מכבי חיפה. בכנפיים, קישור אחורי. אתה יודע, הוא היה היום חולה. אם הוא באמת, אתה יודע, לא יגרור את עצמו עוד את המחלה, את החום, אז זה מבחינת מכבי חיפה קריטי למשחק הזה. כן, חלילי ודין דוד לאחרונה כובשים את רוב השערים בליגה. מה גם שמכבי חיפה, תשמעו, יהיה קשה להפועל חיפה, בואו נגיד את האמת, מכבי חיפה כמעט ולא סופגת שערים. תסתכל על המשחקים האחרונים בליגה, בליגת העל. כן, והיום <אז>... עוד משחק בלי לספוג. נכון, אבל ב... בליגת העל זה שבעה משחקים, ספגת גול אחד. Uh, זאת אומרת, uh, לא, לא יהיה פה קל להפועל חיפה, אבל uh, יהיה מעניין לראות איך המשחק הזה יתפתח, כי אני חושב שרוני לוי פשוט יזרוק את הכדור למכבי חיפה ויגיד להם, חבר'ה, uh, אנחנו רוצים שתתקפו, אנחנו רוצים שקו ההגנה שלכם יהיה גבוה, אנחנו רוצים לבוא ולנסות לעקוץ. Uh, אני לא יודע כמה מהירות יש בהפועל חיפה, אבל uh, מנסו לעשות מה שאפשר כדי את לשבש כמ... את מכבי חיפה. השחקן okay. שגידי אומר שמכבי חיפה הייתה קרובה להחתים בסוף חלון ההעברות, הוא שחקן מהיר, יש להם את גיא מלמד שהוא לא שחקן מהיר אבל הוא אחלה חלוץ, okay. ויוספי, אלו השחקנים המסוכנים שלהם, וזה בגדול יהיה לפצח את הבונקר ולהיזהר מהמתפרצות של החבר'ה האלה. ו פיירו הוא טוב לנסות לפצח. כן, אבל יהיה להם עכשיו את חמד, אתה יודע, גם עוד כן. תוספת. אני מניח שאנחנו נראה הרמות לרחבה. אם uh, סייף ישחק וחלילי יחפשו את פיירו באמצע. Uh, אבל לא רק, זה לא יספיק רק. צריך גם uh, להניע כדור, לנסות לעשות uh, דאבל פאסים. רפאלוב, קינדה. כן, יהיה הרכב שונה מהרכב הנוכחי, רוטציות אה, היו פה במשחק הזה. בסדר. אגב, אסי, אתה אמרת שבוע שעבר בצדק, כל חמשת השערים שחלאילי כבש בליגה הם ברגל שמאל. שזה בדקת? מ... בדקתי, הסתכלתי <laughs> על השערים אחד-אחד, והוא כבש עוד חמישה שערים העונה לא במסגרת הליגה, כולם ברגל ימין. וואו, יפה! אז בליגה הוא עם שמאל. אז... בליגה הוא, כן. בליגו משמאל, ובמסגרות אחרות אתה אומר רק ימין. כן, מה שמטורף זה שכל השערים האלו מרחוק, הפצצות ממרחק, זה הכל ברגל שמאל. כן. זה הרגל החלשה שלו. אגב, נגד הפועל באר שבע, שהוא שיחק באגף שמאל, זה היה שינוי מאוד מרענן, והפועל באר שבע לא יודע איך להתמודד עם זה. זאת אומרת, יש את היכולת למסד אגו להעביר אותו אגף, אם הוא רואה שסוגרים אותו טוב. וזה יכול לשבש את היריבות שיעמדו מול מכבי חיפה, זה חתיכת כלי התקפי, חלאילי זה... אם סייף יהיה בצד השני, אז אפשר יהיה לערבב בין הצדדים. אתה אומר, נועם בן ארוש ישמור אותו, אז הוא ירצה לעבור לצד השני. אגב, עוד דבר לגבי חלאילי, הוא לא שיחק היום. כן, העסקה שלו לבליה כמעט סגורה, אתה יודע, יש שם עניינים טכניים, אבל הקטע הגדול הוא שמי שהייתה צריכה לעקוב אחריו היום במיוחד במשחק זה פיינורדה ההולנדית. שכבר ראתה אותו איזה ארבע-חמש פעמים, עקבה אחריו. שלחו מאוד, מישהו והוא לא עלה. מאוד <laughs> רצתה, מאוד רוצה אותו, אבל אתה יודע, הם איטיים שם ההולנדים, הם לא מהירים, mm. eh, כמו הבלגים, אז eh, פיינורד הוא מאוד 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 רוצה אותו, והוא חזק מאוד בפנקס שלה, אבל נראה לי שהיא פספסה את הרכבת, מה שנקרא. ועוד דבר, מה שהייתי הולך עם מכבי חיפה כבר לקראת העונה הבאה, כבר פועל, זה eh, ידידך מהליגה האיטלקית, שון וייסמן. כבר דואג איך לסגור אותו, להביא אותו בעונה הבאה. את מי? את שון. תביא אותו למכבי חיפה, זאת אומרת. איך? המשכורת שלו גבוהה, לא גידי? לא, גבוהה. לא הבנתי, מי דואג להביא את מי? לא דואג, אני הייתי דואג להביא 아, אותו. אתה דואג. הייתי הבנתי. דואג, שמכבי חיפה, כאילו... שמכבי חיפה, חיפה תביא את שון וייסמן? כן, כן. כן, אבל כל עוד הוא מרוויח מיליון וחצי יורו, אז זה, זה לא, לא ריאלי. אתה יודע. בכל מקרה, זה לא סגור עם הבלגים עדיין, והבנתי שמה שעומד זה שחללי אמור לקבל... 20% מהסכום. לא, יש שם, זה לא, מהסכום. אחוזים זה, יש שם עניין של מיסוי, כל מיני דברים טכניים שצריכים לסגור אותם. וכרגע הבלגים לא, לא מוכנים לשלם את כל הדרישות, אז, שם, אז זה, זה לא מאוד, סגור. יש שם מס הכנסת מאוד מאוד מתקדם, בסדר. האם הסכום עלה, גדי? מ-7 מיליון יורו? הסכום זה עלה זה בגלל, זה ש... בגלל שיש גם... אוקיי, מ... שמונה, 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 בסדר, לא האם זאת. הסכום עלה? זה מיליון וחצי רק לחלילי. האם הסכום עלה בימים האחרונים? כלל הדרישות עלו. אוקיי. כי מכבי חיפה דורשת שבעה לעצמה. 20% שמגיעים לחלילי, מכבי חיפה דורשת שזה יהיה בנפרד. שאלה האם מכבי חיפה דורשת יותר. זה עוד מיליון יותר. ארבע. האם מכבי לא. חיפה לא. דורשת יותר. לא, ש... לא, הם סגרו, לחצו יד, מעל 70 אוקיי. מיליון. למרות אני אומר לך, זה מחיר מבצע. כן, אני גם חושב. מחיר חורף מיוחד לבלגים. <laughs> רגע, איך הבלגים איתנו בא... בכל עכשיו, בכל העניינים? בלגים זה... איזה עניינים? במלחמה? כן, נגדנו. <laughs> אז... הם, <laughs> הם, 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 הם לא פוצים פה. אז יאללה, תעלה ל-70 לא מיליון. 70, 80 מיליון. תעשה להם מחיר, אתה יודע, מי, ש, רק מי שאיתנו בסדר, ההולנדים בכלל יימק שם וזה, זה בכלל גם. רק לצ'כיה, רק לצ'כיה אפשר למכור כן. אותך. לא, להונגרים, לא, לא, להונגרים. ההונגרים בסדר כן. איתנו. ההונגרים אחלה, מארחים אותנו והכל. כן. זהו, עוד אין איננו... מקווי חדש. זהו, או, כבר או, אנחנו השתלטו בבוקר האסיה. כן, כבר עלתה השמש. בוקר שם טוב, שם. לילה טוב, חג סולומי. עלתה השמש. תודה רבה, מירי, ניב, תודה רבה, גידי ליפקי, תודה רבה ליואב שכטר על הסאונד, שתהיה שבת שלום. שבת שלום עשי. יאללה ביי.